מה הולך הראיות? קיבלתי כמה אימיילים בתגובה לסרטון שעשיתי שנקרא ההרגל הכי חשוב בתחילת השבוע או משהו כזה, ההרגל של השבוע. סרטון שקיבל הרבה צפיות והרבה תגובות, ושאלו אותי למה זה כל כך חשוב לתכנן את השבוע מראש. ויש ספר מאוד חשוב שכל בן אדם צריך לקרוא אותו לדעתי, שנקרא The E-Myth של מייקל גרבר, ששם הוא מספר על שלושת מה שנקרא המנהלים שלנו, שלושת השכבות או הפרסונליטיז, האישיות שלנו. בעצם בכל אחד מאיתנו יש שלושה אנשים, יש את זה שעובד, אז אם אנחנו עכשיו פה במסעדה, אז יש את העובד שבעצם מזיז את הצלחות, משרת את הלקוח, לוקח את הקפה, לוקח את הטיפ והכל. יש את המנהל שבעצם נותן את האג'נדה של היום, איזה פעולות המלצר יעשה, העובדים שלו יעשו, זה המנהל, הוא בעצם מכתיב מה יהיה היום, מה יהיה השבוע. ויש את מעל המנהל, שזה הכי גבוה, זה החזון, זה בעצם החולם, זה שראה את הבית קפה מלכתחילה, או ראה איך המקום יעבוד, האם פה משרתים את הלקוח או שצריך להזמין מהקופה, איזה צבע יהיה המקום, כל החלום. והרבה מאוד אנשים, במיוחד שכירים, כי מה לעשות אין ברירה, קמים ביום ראשון וישר עובדים. ותארו לעצמכם בית קפה שאין מנהל, אין חזון, אלא ישר העובד בא ומתחיל לעבוד. בלי שום אג'נדה, בלי שום מה לעשות, פשוט מתחיל לעבוד. וככה רוב האנשים פועלים, פשוט מתחילים לעבוד ולעשות דברים. ואחד הדברים שאני ממליץ גם לאנשים שבאים אליי לייעוץ עסקי, וגם לאנשים שבאים אליי לכל ייעוץ כלשהו, זה לתכנן את השבוע מראש, ולא להתחיל בתור מה שנקרא האישיות של העובד שלנו, אלא האישיות של המנהל, לא האישיות של החזון. החולם והחזון זה דבר שהוא ממזמן כבר שמנו לעצמנו. זאת אומרת, כל כמה זמן, כל כמה שבועות, כל כמה חודשים, אני בשביל בודק את החלום, רואים האם המציאות שלי והחיים שלי הולכים לפי החזון שלי והחלום. אבל בתחילת השבוע, בתחילת כל חודש, מי שמכתיב מה שנקרא לך עם העובד, כי אני עובד בשבילי, זה המנהל. וכל תחילת שבוע, גם כל תחילת חודש, המנהל חיים, האישיות של המנהל שלי, אומרת לך עם העובד שלי מה לעשות. ואז אני פשוט עושה את מה שהמנהל אמר. המנהל רואה את התמונה הגדולה, העובד רואה את התמונה הקטנה. אל תתחילו אף שבוע ואף חודש מעבודה. תתחילו מתכנון. נפגש בסרטונים הבאים, שתפו את זה עם מישהו שזה יעזור לו, במיוחד עם אנשים שכירים, כי גם אנשים שכירים צריכים לעשות את זה. נפגש בסרטון הבא, חיים כהן, יום בוס. חברים יקרים, תושבי ישראל, אנחנו מתנצלים להודיע לכם שהמטרה היחידה של הטלוויזיה והחדשות זה להפוך אתכם לכבשים מצייתים, ואנחנו נעשה הכל כדי שלא תגשימו את החלומות שלכם ותפחדו מהמחירים של הדירות, ושלא תצאו ותשקיעו בעצמכם, מסוכן בחוץ. דונלד טראמפ שונא יהודים, בר רפאלי עשתה קקי אתמול. חברים, אנחנו מאוד רציניים, אל תעשו שום דבר שיגרום לכם לבלוט בחיים האלה. אל תעשו שום דבר שיהפוך אתכם למוצלחים. אנחנו נעלה לכם בשקל את השכר מינימום, תעלה להם בשקל, תעלה להם 24, תעלה להם 24. תוציאו את הזבל מהתיק שלכם. למי אתם מקשיבים ביום יום? אתם עולים לפסגה, אני רוצה לדעת שבתיק שלי אין אנשים שאומרים לי אתה לא יכול. מי שאומר בחוץ. אין אנשים שאומרים לי אתה לא יכול. אין אנשים שמדווחים לי על כמה אונס היה היום, וכמה מתו היה, וכמה אנשים מתו, וכמה המצב רע. אין אנשים כאלו. באוזניים שלי יש אנשים וחדשות וספרים שאומרים לי אתה יכול. יש מלא כסף. הנה עוד כמה עסקאות. עם האנשים האלו תסתובב. אם אתם רוצים לדעת למה אתם תקועים, סתכלו על האנשים שלכם. והם הסיבה שאתם עדיין שם. הם. יש פה אנשים שמתקשרים לאמא 12 פעם ביום. עכשיו, הם אוהבים אתכם. אמא אוהבת אתכם. אבא אוהב אתכם. כל החברים שלכם אוהבים אתכם. חלק לא, אבל רובם. אבל הם לא יכולים לקחת אתכם לאן שהם לא הגיעו. אם הם לא הגיעו לשם, איך הם יקחו אתכם לשם?